זה הפרגטה, עוף ימי ממשפחת הסקנאים שחי באזור איי הגלפגוס וניזון בעיקר מדגים. אבל בניגוד לכל העופות הימיים האחרים, הנוצות של הפרגטה אינן חסינות למים, מה שאומר שהוא לא יכול לצוף על המים כדי לצוד דגים. הדרך העיקרית של הפרגטה להשיג מזון היא לעלות גבוה לשמיים ולאתר להקות של דולפינים. כאשר הדולפינים צדים את המזון שלהם, הם מבריחים אותו אל פני המים, שם אין לו לאן להימלט. הפרגטה מנצלת שיטות הצייד של הדולפינים כדי לתפוס מהאוויר דגים שמנסים לברוח. אבל אחרי צייד מוצלח בלב הים, איך בדיוק הפרגטה עוצר לנוח אם הוא לא יכול לצוף על פני המים? אז התשובה היא שהוא לא. חוקרים תמיד ידעו שהפרגטה מסוגל לדעות במשך כמה ימים רצוף, אבל רק לאחרונה הסתיים מחקר מקיף על הרגלי התעופה של העוף הזה, ומסתבר שהוא מסוגל לדעות לאורך כמה חודשים רצוף. הפרגטה התגלה כמומחה בדעייה על גבי זרמי אוויר, והוא מסוגל לגמוע מרחקים של עשרות אלפי קילומטרים מבלי לעצור. הוא יכול לישון תוך כדי דעייה, כשהוא רעב הוא חוטף דגים מהאוויר, וכשהוא צריך לאגור אנרגיה הוא מנפנף בכנפיו פעם אחת בכל 6 דקות בממוצע. ואם אתם חושבים שזה מטורף, חכו שתראו את תותח הלייזר של סטיירו פיירו, יוטיובר צעיר עם אובססיה קלה לקרני לייזר. כפי שהוא מסביר בסרטון שלו, מכון התקנים האמריקאי לא מאשר למכור לציבור הרחב סמני לייזר בעוצמה של למעלה מ-0.005 וט. לעומת זאת, אם אתם מקצוענים ויש לכם מעבדה, תוכלו לרכוש לייזרים בעוצמה של עד 0.5 וט. סטיירו פיירו, לעומת זאת, בנה בבית שלו תותח לייזר בעוצמה של 200 וט. אין צורך לפרט עד כמה זה רעיון מטופש ומסוכן להפעיל קרן לייזר בעוצמה כזו. אבל היי, אם הוא כבר בנה אותו, בואו נראה מה תותח הלייזר הזה מסוגל לעשות. אז מן הסתם אפשר לפוצץ איתו בלונים ולשרוף בקלות ארגז קרטון, אבל אנחנו מתארים לעצמנו שקרן לייזר כזו יכולה לעשות קצת יותר. ובכן, נראה שאין לה בעיה להעלות באש בתוך פחות משנייה את קוביית העץ הזו, ולמען האמת, בתוך כמה שניות קרן הלייזר העוצמתית מצליחה גם לעבור דרך מארז מחשב שעשוי כולו ממתכת. אין ספק שמדובר בלייזר מאוד עוצמתי, ואנחנו מאוד ממליצים לכם לא לשחק עם קרני לייזר בבית. זה הרבה יותר מסוכן ממה שאתם חושבים. אז ממשהו שיכול לשמש להתקפה, בואו נעבור למשהו שיכול לשמש כהגנה. מצלמי פפראצי. תכירו את האישו, צעיף מיוחד שיכול למנוע מצלמי פפראצי לצלם אתכם. איך הוא עושה את זה? על ידי החזרת אור. ממציא הצעיף, מעצב אופנה בשם סעיף סדיקי, כן, לממציא הצעיף קוראים סעיף, הצטלם פעם אחת עם חבריו ליד אופנוע גדול ומרשים, אך כאשר הוא הביט בתמונות, הוא גילה שמחזירי האור שהיו על האופנוע מנעו מהמצלמה לקלוט את הפנים שלו ושל החברים שלו. סעיף החליט ליצור צעיף מיוחד שיתפקד למעשה כמחזיר אור אחד גדול, ולמכור את הצעיף הזה לידוענים שלא מעוניינים שצלמי הפפראצי יצלמו אותם ללא רשותם. הצעיף באמת עובד מצוין כל עוד מנסים לצלם את הידוען עם פלאש, ואם גם לכם יש בעיה עם צלמי פפראצי, אתם יכולים להזמין צעיף כזה מהאינטרנט תמורת סכום צנוע של 1,500 שקלים בלבד. אבל לסיום, תרשו לנו להציע לכם מוצר פחות יקר והרבה יותר שימושי. זנגל, משקפי שמש אופנתיים במיוחד שמתפקדים גם כזוג אוזניות אלחוטיות, אבל לא סתם אוזניות. המשקפיים האלה משתמשים ברטט כדי להעביר את המוזיקה הישר לתוך הגולגולת שלכם. אתם מקבלים סאונד חזק ועשיר מבלי לחסום את האוזניים שלכם, בזמן שכל מי שסביבכם לא שומע כלום. כמו כן, אתם יכולים לשלוט במוזיקה ובעוצמת השמע הישר מהמשקפיים עצמם. אם גם אתם רוצים להזמין לעצמכם זוג משקפיים כאלה, כדאי לכם למהר. פרויקט הקיקסטארטר עומד להסתיים ממש בקרוב, וכדי לרכוש לעצמכם זוג משקפיים תצטרכו להיפרד מכ-300 שקלים. לא נורא. את הלינק לפרויקט הקיקסטארטר של זנגל, כמו גם לינקים לכל שאר הדברים שהצגנו כאן היום, תוכלו למצוא בתיאור הסרטון למטה. מקווים שנהנתם. נתראה בפעם הבאה.